טוב אהובתי, הלכתי לסופר, בינתיים בבקשה תתלי כביסה, תפני מדיח, תכיני את החדר כי המפגרת מגיעה היום, ואני צריכה שתשלחי לי כמה פקסים. בעולמים, אמא. גל, המפגרת מגיעה היום, את רוצה שהיא תיכנס אלייך? פישקה, אתה ער? פישקה. עד 4 בבוקר אתמול בישלתי מרק. עד 4 בבוקר עמדתי על הרגליים. עד 4 בבוקר. הלו אילנה. רמי, אברהם, משה. הלו רותי. סתומטית, אני במרכז. הלו ורדה. שולה, זהבה, נילי, מוני. בשבילי שוקו. שאני אמות אם את משלמת. הפעם אני מזמינה. מוני, יש מבצע. הכל 20 גינין. המפגרת צריכה להגיע היום. אוי, צריך לשבור להם את הרגליים. יופי. כשאני אהיה זקנה, אתם תבואו לבית אבות לעשות לי מסאז' ברגליים. וואי, גל. וואי, שיר. גל, שיר, תקשיבי לי, שיר. אוי, כמה זה עלה לכם? שיר, גל, תקשיבי לי, גל. פישקה, אני צריכה אותך ל2 דקות, 2 דקות. שיר, תאמיני לי, הוא מנצל אותך. הכל טוב, ממי, הכל טוב. וואי, שיר, זה פצ'קראי? אתם תאכלו את זה by hook and by crook. כן, רק 10 אבנים אני צריכה שתעביר לי, רק 10 אבנים בשבוע. דבש, הכל דבש. פישקה, 2 דקות אני צריכה אותך, 2 דקות. חבר זקן מצאת לך. דבש, הכל דבש. ברולר רמי, עוד קצת מהטוב הזה ונשתגע. לא טוב, לא כסף. ברולר נילי, המשפחה זה לא הדבר הכי חשוב, זה הדבר שחשוב. מקדש השבת, אמן. שאני אמות, שכחתי להוציא שתייה מהמקרר. בנות, תזכירו לי תמיד 2 דברים, שתייה ומפיות. הוא מדבר המון. בנות, קניתי כוסות חדשות. by hook and by crook. הוא נראה לי שנפן. שי, גל, שיר, בואו, אתם חייבות לראות משהו, בואו. צריך לחתוך להם את אוי, נשאר לכם מקום? שכחתי להוציא את האורז מהמיקרו. צריך לקחת מהם את הרישיון. שאני אמות אם מישהו נוגע בכלים, פישקה מפנה. מה את חושבת על אמא שלו, כבר אמרת לו? יאללה בנות, בחזרה למעברה. אני כבר לא יודעת מה להכין לך, נגמרו לך כל האפשרויות. הילדים המפגרים האלה, כבר אין להם מה לאכול. הכנתי לכם איזה גועל נפש שאתם תאכלו אותו by hook and by crook. אוי שקאו, איזה בית צפוני. מה, נגמר אמא? אוי, שאני אמות? בכלל לא רציתי את זה, אם הייתי יודעת שאת רוצה. הולכים כמו כלבים ומשאירים אותי לבד. אוי, אם רק הייתי יכולה להקיא את זה בחזרה. זה בית צפוני! זה בית צפוני! ראיתם מה זה?
איזה ילדות, רעות, רעות. איך הבנות שלי צוחקות עליי? אני באמת מדברת ככה? הלו, רמי, משה, אברהם, מוניק!